אני ככה ואתה תפות. לא, אתה בא ככה. עוד שם קופץ עליכם. יאללה, מוכן? זה מה זה לא... לא, באמת, ג'ון. תכלס. לא, הדבר הזה לא יתפוס אותו. יש לך מגע? אחי, תפוס אותו עם הדרבוק לקוסמת, יאללה. לא, מה פתאום? הדרבוקה לא תעבוד, אחי. תפוס אותו עם הדרבוק. לאן היא הולכת? אחרי זה, תקשיבו. נו, חלאס. אני אסביר לך משהו, ברגע שהוא בדרבוקה, אחי, הוא קופץ עליך, כי הוא בורח עליך מסביב. אחי, זה הקטע שהוא צריך להצמיד לקיר. וואו. אני פשוט נערוך אותו לבד, יאללה. בנות היו גומרות עם זה כבר מזמן. שנייה, אני צריך להרוג את הבן זונה הזה. מצמיד אותו לקיר. וזה נגמר, זהו. לא נותן לו יעני לארוחות. אסור, אחי. עכשיו תקשיב איפה אתה מצמיד אותו. בזנב. לא שיהיה לו פול. רגע, לא. לא שיהיה לו פול זנב. נו אחי, יאללה, תן לי לסיים בחוץ. אחי, תן לי לסיים עם זה. נו. עוד שנייה חוסך. נו יאללה, עוד תעשה משהו. שלוש. יהיה קרוב לזנב. אתה ממש מצטרף אליו, איך שפותק. בום, לזנב אחי, ואני יודע מה זה? באמת אחי. מה אני זה? מוכן לקבל? כן, זונה אחי, אבל תראה כמה. מה קרה? עכשיו הלך לקטע המצוקה, אתה רואה את הבן זונה הזה, זה עוקף אותך אחי, זה גומר לך על החיים. אוי, גאד. תשאיר אותו ככה. אחי, בוא תפוס, זה כבר כואב לי היד. תקשיב טוב. לא, אחי, זה בא אליי, אחי. אל תדאג, זה לא...